היום ששואלים ברחוב מה הדבר הכי דחוף, אז יגיד לך ישראלי הממוצע שמחיר הקוטג' מטריד אותו, ויגיד לך שמחירי הדיור הגבוהים מטרידים אותו, והוא צודק, זה מטריד. אבל בין השאר המחירים האלה גבוהים כי אין פה שלום ואין פה פתרון ואין פה הפרדה בינינו לבין הפלסטינים. הנה מדינה שמסרבת לקבוע לעצמה גבולות. הנה מדינה שמסכנת את הלגיטימציה הבינלאומית שלה. כל יום שעובר, הלגיטימציה של ישראל בגבולות של 67 נפגעים. לכן מבחינתנו זה אינטרס לאומי שלנו, של מדינת ישראל, להגיע להסדר של שלום על בסיס של שתי מדינות לשני עמים. ולכן מאוד חשוב שאנחנו עומדים כאן, ישראלים שאכפת להם, ואומרים יש קשר בין מה שקורה בשטחים לבין מה שקורה כאן בחברה הישראלית. יש קשר בין המיליונים ששופכים בלי הכרה בכלל על מה שקורה בשטחים לבין מה שקורה לנו בחיים שלנו. בעניין פלסטין כל הזמן מנסים למכור שאין פרטנר, אין עם מי לדבר. הסכסוך הזה מצטייר כבר כמבוי סתום שאין לו פתרון. באמת? ידעו יפה מאוד לדבר עם חמאס כשהיה צורך לשאת ולתת על חייו המסכנים של החייל החטוף גלעד שליט. כשהיה צורך הסתבר שיש איך. כנראה שכן היה עם מי לדבר. אז למה לא להמשיך לדבר על עוד עניינים לוחצים לא פחות? הנושא שמחבר בין הסכסוך לבין המצב הכלכלי החברתי של כל אחד ואחת מאיתנו קצת התשתש. הסכסוך הזה הפך להיות משהו שאנחנו קוראים עליו בכותרות, התכתשות בין ליברמן הגבר לאבו מאזן האפרוח וכל מיני סיפורים על דיפלומטיה גבוהה. חבר'ה, הסיפורים האלה זה לא דיפלומטיה גבוהה. הסכסוך הזה מרכיב את חיי כל אחד ואחת מאיתנו. קודם כל שלום. אחרי שלום אמת תבוא רווחה וכלכלה וחברה ושוויון וחלוקה צודקת. ומי שחושב אחרת גם משקר את עצמו אבל גם מרמה אותנו ולא ניתן לו. יש קשר בל ינתק בין תהליך השלום לבין התהליך החברתי. אי אפשר לנוע רק עם דגל אחד, מוכרחים להניף את שני הדגלים. הדגל החברתי משרת את דגל השלום ודגל השלום משרת את הדגל החברתי. שניהם חייבים לנוע האחד לצד השני למען מדינת ישראל. ותודה רבה לכם, אל תתייאשו.